הבא, הבא. זה לא כתוב, אבל אני אשאל. אוקיי? אוקיי. לינוי אשרם, או... יש לך תחורים בערבק. או... אבישג סמברג. חייב לתת לשתי נקודות חיוביות, כי שתיהן גמישות, וכבר... עם שתיהן יש להן לב טוב וחמודות כאלה. כן. אני... אני יותר, מבחינת איך מישהי נראית, אני יותר בעד אבישי. כי מרגישתי שלינוי יכולה להיות אחותי. כאילו אם הייתה לנו אחות, כך היא הייתה נראית. ואבישי פחות, היא כולה white girl כזאת. כן. כן. חמודות כזאת, ילדה בת, היא בת 19. נו מה, כאילו גם לינוי היא מבוגרת, לא, היא גם 20 ומשהו, 20 קצת. 22. צעירות. ילדות, כן. כן, אני... זה אם אתה מאלץ אותי או זאת או זאת, אז אני הולך עם אבישי. אני מסכים. למרות שלינוי מאוד חביבה. מאוד חביבה, מאוד אהובה. זה משאיר אותך רק עם טעם, עניין של טעם פיזי. וסליחה לכל אנשי הפודקאסט שמזדעזעים. יותר מ-18. פייר גיים. כן. אוקיי. למרות שזה קצת, אנחנו בני 29, זה קצת מוזר, זה מאוד מוזר. אז אתה מדבר פה תיאוריה, אחי, אנחנו לא נעשה את זה, אבל אם... אם זה שתיהם, או שאתה מ... אם זה זאת או זאת? או שרוצחים אותך, או שקריש אוכל אותך למוות. כן. אז זה, חבר'ה, זה האופציות. או זה, או זה, או זה. אז חייבים לבחור. וזה הבחירה. טוב. למרות שלינוי היא בול בחלקי 2 פלוס 7. אז... כן, אם אנחנו הולכים על חלקי 2 פלוס 7, לינוי בדיוק שם. אז כן. זה אולי הטיעון, כן. לדעתי, אולי הטיעון היחידי לטובתה כרגע, אבל... כי היא כל... תשמע, זה שתיהן חמודות, שתיהן נראות טוב, מקסימות, לב גדול. אין... זה הבחירה שלי בכל אופן. אני מקבל את הבחירה שלך. דם, אני אשנה את זה. עכשיו שאמרת את החלקי 2 פלוס 7. 2 לינוי, אתה אומר.